טל, תגיד, איך ידעת מה לעשות אחרי הצבא? וואלה, רשמתי את כל הרעיונות שהיו לי על דף, עברתי רעיון ופשוט, אתה יודע, שללתי. התחלתי חשבתי בכלל שאני יכול לעשות פוטראק בצפון, כי ראיתי, אתה יודע, שבתור חייל אתה מגיע לשטח אש, אין לך כלום, אין לך מה לאכול, מנקים במקרה הטוב, ואז מגיע איזה רכב, פותח עמדת על האש וכולם קופצים עליו עם כסף. אמרתי, וואלה, זה נראה לי גם מגניב, גם אתה משמח חיילים, גם אתה יכול להתפרנס מזה יפה. לקחתי את הרכב שלי, נסעתי לצפון, ישנתי בבית החייל איזה שבוע, ואמרתי, טוב, אני פוטראק. ואמרתי, טוב, יאללה, כל בוקר נקום ונחפש חיילים. כל בוקר קמתי, נסעתי עם הרכב, חיפשתי שטח אש. אחרי שבוע הבנתי שזה לא עובד ככה, אתה לא יכול ללכת ולחפש אנשים. ויום אחד יהיה עבודה, ויום אחד לא יהיה עבודה, ואתה לא יודע מאיפה יבוא הפרנסה של מחר. ואז החלטתי בעצם לנצל את כל הניסיון שצברתי בחיים בתחום הזה של הפיצות, ופתחתי פיצה. ככה אני ממליץ לכם בעצם. אם יש לכם, אתם עומדים להשתחרר, אל תבזבזו את הזמן. הזמן בצבא הוא הזמן הכי משמעותי לשבת ולכתוב את הדברים, ולצאת כבר כשאתם יודעים בדיוק מה אתם מתכננים לעשות.